כדי להוריד סרטון מסוים מוואטסאפ, כאשר נכנסנו אליו דרך המחשב, אנחנו ניכנס לאיש קשר או קבוצה שדרכה נשלח הסרטון המדובר, ואז נלחץ על שם איש הקשר או שם הקבוצה בחלק העליון של המסך, ובחלק השמאלי אנחנו נגלול מטה עד שנגיע למדיה, כישורים ומסמכים, ואז נחפש את הסרטון שנרצה להוריד, לדוגמה. בוקר אור. נעצור אותו רק. וברגע שניכנס לסרטון, יופיע לנו חץ כלפי מטה בחלק העליון של המסך. זהו חץ ההורדה. אז אנחנו נלחץ עליו, והנה הסרטון שלנו ירד, נמצא בחלק התחתון של המסך. אנחנו נוכל ללחוץ על החץ הקטן ליד הסרטון, ולהציג אותו בתיקייה. ברגע שנלחץ הצג בתיקייה, אנחנו נראה את הסרטון ונוכל לגרור אותו לשולחן העבודה לדוגמה, או לשמור אותו באחת התיקיות של המחשב. אז אם אני רוצה שהוא ישמר בתיקיית מצגות לדוגמה, אני פשוט גוררת אותו לתיקייה הרלוונטית, והנה הסרטון עבר למצגות, ואני יכולה למחוק אותו מהמאגר שלי בגלריה, כי הוא שמור לי עכשיו על המחשב.